באחד הפרקים הראשונים דיברנו על נושא של תורים. ואני רוצה קצת להוסיף כזה כמה היבטים על הנושא הזה. אז הנה כאן יש כאן את המאמר שלנו, ואני הולך לנושא של אובג'קט, ויש לי את הנושא של טקסט פריים אופשן. אני מזכיר לכם שזה קונטרול בי להיכנס לתפריט הזה. ואני מגדיר כאן מספר תורים, הנה כאן שני תורים. אני יכול להגיד לו גם שיראה לי כאן את האפשרות עם הפריביו, שני תורים, קצת יכול להגדיר את הגאטר ונהדר. אז עקרונית הוא עשה את זה בצורה יפה, אבל שימו לב, הכותרת היא לא כותרת של התור הזה, היא כותרת של המסמך. נשאלת השאלה, איך אני יכול לגרום לכותרת לגלוש ככה שהיא תיראה כאן, היא תהיה רק קטע אחד, ובהמשך יהיה שתי תורים. אז אני מודה לכותרת, מספיק שאני אגע כאן בתוך הכותרת עצמה, לא משנה פה, ויש לי כאן פרק באזור הזה כאן. האזור הזה כאן, זה נקרא הנושא של ספן, של גלישה. על כמה אתה רוצה לגלוש? במקרה הזה אני יכול להגיד לו, יש לי כאן שני תורים, על כמה תורים תגלוש למשך שני תורים בפרק הזה כאן. אם היה לי ארבעה תורים, הייתי יכול להגדיר, תגלוש רק על שלושה, תגלוש על שתיים וכן הלאה. אז זה הספן הזה. האפשרות הזאת שלנו, לעבור ככה ולגלוש כאן. בוא נראה כאן את ה... נהפוך את זה גם לכותרת. לפי מחקר, אני אעשה לזה קצת הבלטה, איזה בולד, ואני רוצה וכאן אעשה איזה enter, ומכאן אני רוצה את הסיפור מחדש. אז אותו כנל, אני יכול לעבוד באזור הזה כאן, ולהגיד לו בדיוק אותו דבר, יש לי כאן span all במקרה הזה, תגלוש על כל התורים, אבל במקרה הזה יש לי רק שני תורים, אז הוא לא יגלוש יותר, והנה כאן הוא גולש כאן, אבל שימו לב, שאני באתי הוא לקח והוא ידע לסדר את זה בצורה נכונה, וההמשך של המילה שלם, אם אני כותב כאן משהו, אז המילה שלם עוברת לכאן, לאזור המתאים, לא כמו מקודם למטה ורק אחר כך ירד למעלה. כלומר, כל אזור כאן יודע בדיוק את המשחק שלו, עדיין, בוא נקיש קונטרול בי, במסגרת אותה חבילה שלנו כאן, יש לנו את ה... אני יכול להגדיר את המרווח, ההגדרות הן אותן הגדרות, רק שבאזור מסוים, הרשיתי לו, זה נקרא זונים, אזורים. באזור הזה הרשיתי לו לגלוש לכאן, באזור הזה לא, באזור הזה כן. והנה גם כאן, נגדיל את זה, כמו שעשינו באזור הזה, כאן זה היה גודל של 24, שיראה נכון, נעשה את זה גם פה, 24. והנה תראו כמה זה יפה, כל העבודה הזאת עם תורים על פי אזורים שונים שאנחנו רוצים לעבוד. גם את זה נעשה הצמדה לימין, אם כבר אז כבר, שיראה בצורה נכונה.